בוודאי ישנו שם. טוב, בננות, ברוכות הבאות לפרק הראשון שלנו בסדרה. וואי, אני לא מאמינה, אני ממש מתרגשת שככה הגענו לפרק הראשון. אני החלטתי שזה הולכת להיות סדרה, זהו, החלטתי. סתם, אני אגיד לכם את האמת, מה שנקרא, נושא שידוכים זה נושא מאוד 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 רחב. עכשיו, יש לי מלא מה להגיד, אני לא צריך להכניס את כל זה בפרק אחד, אז הולך להיות עוד פרק, בעזרת השם. אז אני אומרת, אנחנו מתחילות, בוא נראה, אתן מתחברות, אני מתחברת, אני מצליחה מה שנקרא לעשות פרקים בצורה רציפה ולא פעם בחצי שנה. בוא נתחיל, אנחנו מנסות פה משהו. אני ישר אמרתי, אנחנו מנסות, בוא נראה איך זה עובד. אז יאללה, אני חייבת לציין שעבדתי ממש קשה על הפרק הראשון הזה, באמת, כי היה לי חשוב מה שנקרא לבדוק את הדברים ולחקור ולתת לכם את מה שבעיניי גם חשוב להתמקד בו, וגם כדי שבאמת יעזור לכם. אז הקשבתי וכל מיני הרצאות וכל מיני מנטורים והכל מה שנקרא זיקקתי לכם לתכלס, ואני מקווה שתהיו מבסוטיות. אז יאללה, בואו נתחיל, תכינו אתכם כוס קפה, גם לי יש פה קפה, הנה הכינותי לי פה מראש, אז תכינו קפה, משהו שאתם אוהבות, ובואו נתחיל. טוב, אני אתחיל נראה לי עם השאלה הכי מתבקשת בעצם, למה בעצם החלטתי לעשות את הפודקאסט הזה? אז תראו, אני יכולה להגיד לכם שזה משהו שתמיד חלמתי לעשות, אני בחורה מאוד דעתנית, יש לי נושא ויש לי say מבחינתי, יש לי דעה בכל דבר, בין אם חוויתי את זה ובין אם פשוט למדתי וקראתי על זה, אז זוהי דעתי בנושא, והדעה שלי כאילו בדרך כלל היא מאוד, כאילו אני אוהבת גם להגיד אותה, אני אוהבת לשתף אותה, ואני זוכרת שכבר מגיל ממש קטן הייתי כאילו אוהבת לשבת ולהקשיב לשיחות של מבוגרים, זה היה פשוט ההנאה שלי, הייתי מקשיבה שעות לשיחות של אמא שלי בטלפון, או דודות שלי, שהם יהיו ככה מתווכחות, באמת נושאים שלא היו קשורים עליי, כי הייתי כל כך צעירה, ועדיין הייתי אוהבת לשבת על כיסא קטן, ופשוט להקשיב לכל מה שהן אומרות, ופשוט להסיק לעצמי מסקנות לדעתי האישית, אז זה משהו שתמיד רציתי לעשות. למה דווקא עכשיו ולמה דווקא שידוכים? תראו, אני חושבת שעברתי, אני 4 שנים בשידוכים, עכשיו יש כאלה שיגידו מה זה כלום, ויש כאלה שיגידו, אימא'לה זה המון, אני נפגשתי עם הבחור הראשון ועם השני וזהו. אז אני חושבת שזה לא עניין של השנים, זה יותר מה עברת בשנים האלה. זאת אומרת, זה היה 4 שנים, אבל הם היו מאוד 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 אינטנסיביים. גם נפגשתי עם מגוון גדול של בחורים, גם מכל הגילאים, זאת אומרת, נפגשתי עם חבר'ה יותר צעירים שאני הייתי יותר צעירה, ואני אגיד עכשיו שאני יותר גדולה, אז פתאום אני נפגשת עם, הם כבר לא בחורים, הם גברים. זה אנשים שכבר יש להם דרך ומסלול, ואת מה שנקרא סוג של אמורה להשתלב בחיים שלהם, שזה משהו אחר. אז כל השינויים האלה וכל הדברים האלה, אני מרגישה שכאילו אנשים כל כך עסוקים בלחתן אותך, תתחתני, ודבר ראשון תתחתני, וברגע שתתחתני, אז הכל יהיה בסדר. כאילו אנשים עסוקים בלעצור את התקופה הזאת, ואף אחד לא מדבר על התקופה הזאת, על תקופת הרווקות שלך, איך את מתמודדת עם זה, איך את צריכה לשמור על האופטימיות שלך, על האמונה שבעזרת השם הוא יבוא, איך את לא לוקחת דברים אישי, כל מיני דברים שאני אומרת, כמעט ולא מדברים על זה, והשאלה שלי היא למה? אנשים יכולים להיות בתקופה הזאת כל כך הרבה זמן, ולעבור דברים בצורה כל כך אינטנסיבית, למה לא לדבר על זה? למה לא אומרים איך להתמודד עם זה? ואפילו אם לא לכל דבר יש פתרונות, ואני אומרת לכם בכנות גם עכשיו בפרק הזה, לא להכל יש לי פתרונות, אבל לפחות בוא נציף את הדברים, בוא נבין שזה קיים, שאת לא לבד, את חובה רגשות שהרבה בנות רווקות בגילי חובות, וזה לגיטימי וזה חלק מהתהליך. למה שלא נדבר על זה? למה שלא ניתן לזה איזשהו דגש? אני מרגישה שכמעט ולא מדברים על זה, ולכן החלטתי שאני רוצה לפתוח את הפודקאסט הזה. אז יאללה, בואו נתחיל לצלול לנושא. טוב, אז אני אתחיל בעצם משאלת השאלות, של בעצם איך להצליח לשמור על אנרגיה חיובית, ואופטימיות לאורך כל התקופה הזאת. עכשיו, תראו, אני גיליתי משהו ממש מפתיע, שיש בחורות, והאמת גם בחורים, שבטוחים, שבגלל שהם כבר הרבה זמן בשידוכים, והם נורא נורא מסכנים כנראה, ככה הם מרגישים, אז כולם מה שנקרא צריכים ללכת לידם על ביצים, ולדאוג להם, שיהיה להם מצב רוח טוב, ולקחת אותם, ולעשות להם, ולחשוב עליהם כל היום. קבלו סקופ, זה לא תפקיד של אף אחד לדאוג שיהיה לכם מצב רוח טוב, ואנרגיה טובה. נקודה. סוף. חבר'ה, זה תלוי אך ורק בכן. זאת אומרת, אם את רוצה שיהיה לך אנרגיה טובה,
זה בחירה שלך, זה לא תפקיד של אף אחד. אם אני מדברת על בחורות שהן 25 פלוס כמוני, אוקיי? אם את בחורה בשידוכים בגיל הזה, זה אומר שההורים שלך צריכים להיות באזור ה-50. ההורים שלך בגיל הזה לא אמורים לדאוג שהבת שלהם היא מצב רוח טוב, היא עצובה, היא בדיכאון במיטה, זה לא התפקיד שלהם לדאוג לזה, עזבי אותם, יש להם מלא דברים על הראש, את גם בטח גם לא הבת היחידה, אז יש עוד דברים לדאוג להם, אותו דבר גם מבחינת האחים שלך, או בטח לא החברות הנשואות שלך, זה לא תפקיד של אף אחד, אם את רוצה לא להיות בדאון, תדאגי לעצמך לא להיות בדאון, תצאי החוצה, תלמדי דברים חדשים, תקראי ספרים, לכי לעשות טיפול פנים, תבדקי מה עושה לך טוב, תהיי כל הזמן בעשייה, ותבדקי מה משמח אותך. אני ידעתי טוב מאוד, גם בתקופות שהיה לי קצת יותר קשה, שאם אני לא יקום מהמיטה, ואם אני לא יחליט שאני עושה איזשהו שינוי בחיים שלי, זה לא תפקיד של אף אחד, אז זה בחירה שלי, אני מחליטה לשבת ולבכות. זה לא תלוי באף אחד אחר, זה בטח לא תפקיד של אף אחד אחר. אין מה להיפגע ולחשוב, אין, אנשים לא אכפת להם, אנשים לא רואים אותי, זה לא התפקיד שלהם, אני אגיד לכם את האמת. תפקיד של כל בחורה להחליט שהיא לוקחת את התקופה הזאת לא בצורה של אוקיי אני לא שווה ואף אחד לא רוצה אותי, להבין ששידוכים נופלים על התאמה, וזה לא משנה בין אם את הורדת ובין אם הורידו אותך. אני מסכימה שכשמורידים אותך, בטח אם את רוצה, זה יותר קשה, ואני אומרת לכם את האמת, אני חוויתי גם וגם, היו בחורים שרוצים ואני אמרתי שאני לא רוצה, והפוך, היו בחורים שאני אמרתי אני מוכנה לתת לזה עוד צ'אנס והם לא רצו, אז מה? הפסד שלהם. אתם בחיים לא רוצות גבר שלא רוצה אתכם, נקודה. תכניסו לכם את זה עמוק למוח, אתן לא רוצות לרדוף אחרי גבר שלא רוצה אתכם. זהו, אז אם בחור אמר לא מתאים לי, שלום, אז לא, הפסד שלו, אז הוא לא שלי, אז הבחור הבא. אני מסכימה שזה קשה, אין לי בעיה, תשבו כמה דקות ותהיו עצובות על זה, אבל תנסו להתקדם. אני עוד לא מדברת על סיפורים יותר מורכבים של שידוך שכמעט נסגר, אנחנו נגיע גם לזה, או בכלל מישהי שהתרסה וביטלה שידוך, זה כבר סיפור אחר. אבל אם את בכמה פגישות, כן, 3, 4, 5 פגישות, ובסוף זה ירד, וזה לא התקדם כמו שרצית, תתקדמי, כאילו, וזה נטו בחירה שלכם. ובנות, תבחרו להיות תמיד במצב רוח טוב, אף פעם אל תיפגשו בצורה נואשת, זה הדבר הכי גרוע שאתם יכולות לעשות לעצמכם. תבדקו מה עושה לכם טוב, ותיתנו לכם את הדבר הזה פעם בחודש, לא יודעת, לק ג'ל, לא משנה מה, משהו שעושה לכם טוב, ותקפידו עליו, תשמרו על הנפש שלכם בזמן הזה, אבל זה התפקיד שלכם לזכור את זה ולעשות את זה, זה לא תפקיד של אף אחד אחר. אני רוצה עכשיו לדבר על שתי רגשות נוספים שקיימים בתקופה הזאת. אני שואלת את עצמי, אולי זה רגשות שהם סוג של אויבים שלנו בתקופה הזאת, שאחד זה בלבול והשני זה בדידות. אני אתחיל דווקא עם כל הדבר הזה שנקרא בלבול. תקשיבו, תקופת השידוכים היא אחת התקופות הכי מבלבלות שיש. אני באמת חושבת שככל שאת נמצאת בתקופת השידוכים יותר, ואם יש פה בנות שהן יותר זמן, שהן כמוני או יותר ממני, הם יסכימו אותי, שאת כבר מתחילה לשאול את עצמך, אני לא יודעת כבר מה אני מחפשת, אני כבר לא בטוחה מה אני רוצה, זה הגיל שאני צריכה להתחיל להתפשר, ואם ממש חשוב לי ולא בא לי להתפשר על זה, זה נכון שהורדתי אותו, זה נכון שלא לבשתי את זה ואת זה, אולי הייתי צריכה להגיד ככה וככה, אתם פתאום, אני בחורה, אני אומרת לכם, אני בחורה סופר דעתנית, וגם אני, בכל מה שקשור לשידוכים, פתאום אומרת לעצמי, אולי לא, אולי הייתי צריכה לעשות ככה, אולי הייתי צריכה לעשות אחרת, את לא בטוחה פתאום בשום דבר שאת אומרת, או בשום דבר שאת עושה. וזה מאוד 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 קשה. אני מעדיפה להתמודד עם כל דבר, רק לא עם התחושה שאני לא יודעת מה לעשות. עכשיו תראו, אני לא יודעת אם יש לזה ממש פתרון, קודם כל צריך להבין שזה לגיטימי. אני גם יכולה להגיד לכם שבחורים שאני חיפשתי בתחילת התהליך שלי בשידוכים, זה לא מה שאני מחפשת היום. אני ב4 שנים האלה עברתי המון, אז היום אני מחפשת בחורים קצת אחרים, אז זה עוד יותר מבלבל. ושוב, עצם זה שפעם נפגשתי עם בחורים, והיום אני נפגשת עם גברים, זה גם כבר משהו אחר. אני גם שמעתי משפטים מאוד מוזרים של בנות, אני שמעתי את זה בעיקר באינסטגרם, שבנות אומרות משפטים כמו, ככל שאני נפגשת יותר, או ככל שהייתי יותר במערכות יחסים, ככה אני מדייקת את עצמי. בנות, לא שמעתי משפט יותר דבילי מהמשפט הזה, ואני אתן לכם את הדוגמה הכי ברורה. ניקח ילד קטן, סבבה, וניקח אותו, ניקח 2 ממתקים, נביא אותם לילד קטן, ונגיד לו, מה אתה רוצה, במבה או ביסלי? הוא יצליח לבחור? כן, בבקשה, יבחר. ואם תקחי אותו לאושרד, תקחי אותו כן, לאיפה של כל המדף של הממתקים, שזה 2 שורות ענקיות, תגידו, תבחר ממתק אחד. זה הרגע שהוא יושב על הרצפה ומתחיל לבכות בהיסטריה, הוא יגיד, תבחרי לי, אני לא יודע, אני לא יכול לבחור שאת נותנת לי כל כך הרבה אופציות. זה ככה.
ככל שאתן נפגשות יותר, אתם לא מדייקות את עצמכם, מה אתם עושות? אתם לוקחות את הדבר הזה שאהבתם מהבחור הזה, ואת הדבר הזה שאהבתם מהבחור הזה, ואת הדבר הזה שאהבתם מהבחור השלישי, ואתם יוצרות לעצמכם דמות AI שגם הרובוט המתקדם ביותר של אילון מאסק לא יצליח לעמוד בסטנדרטים שלכם. עכשיו, אני מדברת גם על עצמי, אני יודעת שזה ככה, לכן זה גם תקופה כל כך מבלבלת, כי פתאום את אומרת, אבל אני רוצה גם את זה, ואהבתי את ההוא שאמר לי ככה, ואהבתי את ההוא ששילם עליי ככה, ואתן מתחילות להתבלבל. אז בנות, בוא נהיה מודעים לזה, אני לא יודעת אם יש לזה פתרון, כי אני לא בחרתי להיות כל כך הרבה זמן בתקופה הזאת. אז זה לא מבחירה, אבל שימו לב, אני מדברת על עצמי, להבין שבסוף אין דבר מושלם, הסיבה הפשוטה שגם אני לא מושלמת, וכל מי שצופה בי לא מושלמת, צר לי לאכזב, את יכולה להיות מהממת ומוכשרת ומרוויחה, ויפה, והכל, ועדיין אנחנו לא מושלמים, אז צריך להבין שאל תחפשי את המושלם, אם את לא מושלמת, כי אם תמצאי את המושלם הוא לא ירצה אותך, יגיד אני מושלם, מה אני צריך לקחת אותה. אז מה שאני אקח את הדברים בפרופורציות, הרבה להתפלל, אני כשאני לא יודעת מה לעשות, אני פשוט אומרת, ריבונו של עולם תעזור לי, אפשר גם להתייעץ, גם אני התייעצתי עם אנשים מסוימים כשהייתי צריכה הכוונה, ולדבר הנוסף שזה בעצם רגש של בדידות. תראו, התקופה הזאת אני חושבת שהיא אחת התקופות הכי בודדות של בן אדם, וזה מאוד מאוד קשה, ואני חושבת שהפתרון שלי, כאילו מה שאפשר לעשות זה פשוט לא להילחם בבדידות, אלא פשוט לחבק אותה, ומה שנקרא לאהוב את התקופה הזאת, תלמדו לאהוב את הלבד שלכם. אני גיליתי על עצמי המון, ככל שהפסקתי להילחם בלבד שלי, ולמדתי ליהנות ממנו, ליהנות עם הזמן שלי לעצמי, לעשות דברים שעושים לי טוב, לחקור את עצמי, מה אני אוהבת, אולי יש דברים, אני יכולה להגיד לכם שהיה דברים שאמרתי לעצמי, לא, זה לא מעניין אותי, ופתאום, למה לא, התחלתי לקרוא על זה ספרים, התחלתי לקרוא על זה מאמר, פתאום אמרתי, וואלה, זה מעניין אותי, אני יוצאתי רישיון נהיגה, אני לא אומרת, ברור שהאידיאל זה להתחתן, אבל אם את כרגע שם, אז תלמדי לעשות לעצמך, את לא צריכה מישהו שילווה אותך, את לא צריכה מישהו שתבוא איתך, תצאי לבד, תעשי לעצמך טוב, תראי מה עושה לך טוב. אני זוכרת שישבתי פעם באיזה בית קפה, לבד עם עצמי, אתם לא מבינות כמה נהניתי, הייתי בשוק, מה אני לבד, אני לא יכולה, אני תמיד האמנתי שאני לא יכולה לשבת לבד בבית קפה, בלי מישהי, ועשיתי את זה, והיה לי מה זה כיף, באמת שהיה לי כיף, וגם לא הייתי בפלאפון, פשוט, לא יודעת, נהניתי להסתכל, זאת הפינה כזאת יפה, היה לי טעים, היה לי ממש כיף, בנות תלמדו לאהוב את הלבד שלכם, אם אתן לא אוהבות את עצמכן, איך אתן רוצות שגבר יאהב אתכם, באמת, זה כמו לנסות למכור משהו שאתם לא מאמינות בו, תנסו למכור מכונת כביסה שאתם יודעות שהיא דפוקה, אתם לא תצטרכו למכור אותה אפילו לא לבן אדם אחד, אם אתה לא מאמין במוצר, אתה לא יכול למכור אותו, אם את לא אוהבת את עצמך, איך את רוצה להצליח לשכנע אותו שיאהב אותך? באמת אני שואלת, וככל שאתם אוהבות את עצמכם יותר, הערך העצמי שלכם עולה, ואין דבר יותר מושך מאישה שיש לה ערך עצמי טוב, לא צריך עכשיו להסתובב במחשבה שאת אין שנייה לך, כן? לא בקטע של להיות עכשיו גאוותנית, אבל כשיש לך ערך עצמי, זה אוטומטית, זה תכונה מאוד מאוד מושכת, בעיקר בנשים. אז ברגע שיש לך ערך עצמי, וככה את מגיעה לפגישה עם בחור, את מגיעה מתוך גישה של סקרנות, אני רוצה להכיר אותך, ולא מתוך גישה נואשת, יש לך הרבה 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 יותר סיכויים למצוא את האחד שלך, אז תתחילו לעבוד על זה, ולאהוב את עצמכם, כי זה הכי חשוב. אוקיי, אני חושבת שאחת השאלות שהכי שאלו אותי, זה בעצם, איך עושים את זה? ומה הטיפים לפגישות הכי טובות שיכולות להיות? עכשיו, חשוב לי להגיד משהו אחד, זה נורא משתנה, בין חסידים, ליטאים, ספרדים, המגזר הדתי, המגזר החילוני, אם את בכלל רוצה מערכת יחסים, או שאת רוצה בכלל חתונה, זאת אומרת, זה נורא נורא משתנה. מה שכן, נתתי לכם טיפים, שיכולים לעזור לכם, לא משנה באיזה שלב אתם נמצאים, אם את רוצה, אני מאמינה אני לא מחפשת מערכת יחסים, אני מחפשת חתן, אני מחפשת בעל, אבל לא משנה באיזה שלב את, לא משנה מה את מחפשת, לא משנה מה את רוצה, זה טיפים מעולים שיכולים לעזור לכם בכל דבר, ובעיקר באמת בשידוכים. אני אתחיל עם הטיפ הראשון, חבר'ה, לא לשאול שאלות מדי כלליות. אני אספר לכם סיפור, אני הלכתי לפגישה עם בחור, אני לא צוחקת, הבן אדם הזה אולי שאל אותי 5 שאלות, עכשיו כל שאלה זה היה כאילו, איך הוא אמר לי? אני הבנתי שיש לך עסק, ספרי לי על זה. אחי, אתה יודע מה זה אומר עסק? זה אומר שיש לי מחירות, זה אומר שאני מייצרת באיסטנבול, זה אומר שטסתי כמה פעמים, זה אומר שיש לי, פתחתי סטודיו, זה אומר שיש לי אתר שבניתי, זה אומר שאני מעלה סטורים, מה אתה רוצה לשמוע? כאילו, אני יכולה עכשיו לדבר 2 שעות, אתה הגעת שאני אדבר, כי אני יודעת על עצמי את הדברים האלה, ואחרי זה שאל אותי עוד כאילו, והכל היה כל כך כללי, אני לא אשכח את הפגישה הזאת,
אני חזרתי וכאילו אמרתי, אני מותשת, כאילו דיברתי כל כך הרבה ואני לא רציתי לדבר, הוא פשוט, עכשיו ניסיתי להחזיר את השאלות אליו, זה לא שלא ניסיתי, אבל הוא כאילו ענה לי בתמציתיות כזאת, שחשבתי שקורה לי משהו מרוב עצבים. אז בנות, אני אתן לכם דוגמה, נגיד, אוקיי, נכון, היה לי עסק של אופנה, העוקבות שלי בטח יודעות את זה, אז תשאל, הבנתי שיש לך עסק, באיזה תחום זה? אז אני עונה לו, אופנה, יפה, איפה את מייצרת? אני מייצרת באיסטנבול, טסתי כמה, זאת אומרת, זה שאלות שלא לוקחות לי בערך איזה חצי שעה לענות, זאת אומרת, אחרת זה לא נהיה שיח, זה נהיה כאילו קצת כמו רעיון עבודה, ספרי לי מה עשית ב5 שנים האחרונות בעבודה שלך, אני רוצה שזה יהיה שיח, אני רוצה גם שתהיה לי את האפשרות להחזיר את השאלות אליך, אז משהו שפשוט מאוד יעזור לכם, תשתדלו, ולא משנה אם אתה גבר או אם את אישה, פשוט תשתדלי, זאת אומרת, זה לא משנה כאילו מאיזה כיוון את, הכי חשוב זה, אל תהיי כללית, תהיי ספציפית, תהיי ספציפית, באמת, מה אתה לומד, מבחינת, אוקיי, ומעניין אותך לעשות את זה עכשיו, כאילו אתה רואה את עצמך עושה את זה עכשיו בשנים הקרובות, עכשיו בלימודים, מתי אתה גומר, באיזה תחום זה, איך אתה רוצה לפתח זה, כאילו תשתדלו שזה יהיה שאלות שלוקח לו 2-3 משפטים וזהו, אני ממש זוכרת שכאילו, אמרתי לעצמי, אני גם צריכה לדבר, כאילו זה היה ממש שאלות מעצבנות, אני ממש זוכרת את הפגישה הזאת, ויש אנשים כאלה שהם חכמים מדי, וכאילו, מפילים עלייך את הפגישה, האמת אני לא יודעת אם זה חכם, זה גרם לי לא לרצות אותו, אז אל תעשו את זה, טיפ סופר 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 חשוב, הטיפ הנוסף, זה כאשר צעד אחד מראה לך משהו, כאילו אם הבחור, וזה אותו דבר עם הבחורה, אם איזשהו צעד מראה צעד פגיע, זאת אומרת הוא משתף איזשהו משהו, זה לא חייב להיות משהו רע, זה יכול להיות נגיד שהוא בחורה, תגיד, או שבחור אומר לך, אני בגלל שאני כל כך פרפקציוניסט, וחשוב לי שהכל יהיה בדיוק כמו שאני רוצה, אז בגלל זה נגיד לוקח לי זמן עד שאני כאילו מצליח להוציא משהו, או עד שאני מצליח לכתוב משהו, או עד שאני מצליח לסיים פרויקט כלשהו. עכשיו תראו, יש לכם 2 אופציות, או לחנך אותו או אותה, ולתת לה או לא טיפים, שזה הדבר הכי גרוע שיכול להיות, אתם יוצרים פה מערכת יחסים של יועץ ומתייעצת, או של מורה ותלמיד, אתם לא רוצות כזאת מערכת יחסים. זה, אתה לא אבא שלה, ואת לא אמא שלו, אל תיתנו טיפים, זה לא הפורמט, בנות זה לא הפורמט, אל תיתנו טיפים לגבר, בטח לא בפגישות הראשונות, זה לא הזמן, ואני אומרת את זה גם לעצמי, כי יש לי נטייה לתת טיפים מכל האנשים שאני פוגשת, אז בנות אל תעשו את זה, במקום זה קחו את מה שהוא אמר, ותהפכו את זה בתור משהו גם שלכם, נגיד את יכולה להגיד וואו, גם אני, נגיד את מנהלת חשבונות, וואו, גם אני כל פעם שיש פרויקט כל כך חשוב לי שהכל יהיה מדויק, שזה באמת לוקח לי שעות, ובגלל זה אני בדרך כלל מהאחרונות שמגישה את החומר, אבל מצד אחד שלי הכי טוב. הבנתן? כאילו אל תיתנו טיפים ואל תחנכו, פשוט תיקחו את השיתוף הזה, ותעבירו אותו גם על עצמכם, תקשיבו זה הדבר הכי טוב, שאתם יכולות לעשות בפגישה, אתם יוצרות פה אינטימיות, אינטימיות זה לא דווקא פיזי, אתם יוצרות פה שיחה שכבר היא מגיעה כבר לשלב עמוק יותר, לשלב רגיש יותר, לשלב מבין יותר, לשלב שאתם מתחילים לשתף ואתם רואים וואלה אנחנו באותו, הוא מבין אותי, הוא מקשיב לי, היא מבינה אותי, היא מקשיבה לי. טיפ מאוד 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 חשוב. הדבר הנוסף, הטיפ הנוסף שאני יכולה לתת לכם, זה בנות תהיו נוכחות בפגישה. אוקיי? אני יכולה להגיד לכם שאני פעם חשבתי שאין בעיה, שכאילו נגיד אני חוזרת מהעבודה, וישר אחרי זה אני עפה לפגישה, חשבתי שזה מאוד מאוד לגיטימי, זה לא לגיטימי, זה גרם לי בסוף להגיע עייפה, מותשת, לא באמת הייתי בפגישה, כאילו מה שנקרא עשיתי על זה וי, כאילו זה משימה, ושלום. אז בנות זה לא דבר טוב, קודם כל שימו לב שיש לכם מספיק זמן נפשית להתארגן לפגישה, לא ישר להגיע, להתארגן ולצאת, אלא שלכם רגע את הזמן שנה להירגע ממה שעברתם בעבודה, ומה שנקרא להופיע לבחור, ותהיו נוכחות בפגישה, אין דבר באמת יותר יפה שגברים מעריכים, זה שהם מרגישים שהבחורה איתם, שהיא מקשיבה להם, במיוחד שבסוף, בכל מה שקשור לפגישות, אנחנו יותר המקבלות, זאת אומרת, אני יכולה להגיד לכם שבדרך כלל הבחורים אוספים אותי, אבל גם אפילו אם אתם נפגשים באיזה מקום, עדיין הוא מציע לקנות לך משהו, הוא קונה לך משהו, הוא משלם עלייך,
הוא יטרח מהזמן שלו בדיוק כמו שאת יטרחת מהזמן, אז את רוצה לדעת שהוא איתך, הוא רוצה לדעת שאת איתו. אז תהיו נוכחים בפגישה, תסתכלו אחד על השנייה בעיניים, יש כאלה בחורים שפשוט לא מסוגלים לעשות את זה, ובעיניי זה, על מה אתה מסתכל? תסתכל על השמיים, תסתכל על הבחורה, כאילו, זה מאוד נדיר שהיה לי מקרים כאלה, אבל היו גם מקרים כאלה, עכשיו יכול להיות שהם מתביישים, אבל אנשים תעשו מאמץ, מצטערת, כאילו, ואת אותו דבר, אל תהי, לא, אני מתביישת, זה לא מושך, זה נראה ילדותי, זה פשוט לא יפה, תסתכלי עליו, נגיד אם אתם הולכים, אז אין צורך ללכת ככה, אבל אם אתם יושבים, אז תתי את עצמך קצת אליו, הצורה הזאת שאת קצת מפנה את הגוף שלך אליו, זה אתם לא מבינות כמה זה משנה, עכשיו תשבו שתכם ככה, כמו איזה רובוטים, כאילו, תסתובבי אליו, תסתכלי עליו, תנסי לייצר חיבור, בנות, זה תפקיד שלכן, לא פחות ממה שזה תפקיד שלו, אוקיי? גם אני, זה משהו שאני תמיד מתאמצת, מעולם לא הגעתי לפגישה בידיעה שהבחור צריך לייעל את המערכת, לא נכון, הוא יכולה להיות רובוט והוא יעשה את הכל, אבל זה לא יפה, וזה לא מה שיגרום לו להגיד אני רוצה לראות אותה עוד פעם, כי זה לא. הוא יגיד אוקיי, עבדתי פה במשך שעה, הכל טוב. קיצור, בנות אל תעשו את זה. תהיו נכוחות בפגישה, תשקיעו לפני זה, תגיעו יפות, תגיעו מריחות טוב, שימו בושם טוב. אפשר גם להחמיא, וואלה, אתה נראה יפה, את נראית יפה, למה לא? שהאווירה טובה. אתה רוצה להשיג גישה, תגיד לה שהיא נראית יפה, אתה כבר ב-50% מהדרך. זהו. כמו שאתה עושה את זה בצורה הזה, לא היה לי בחור שנכנס לפרטי, אמר לי וואלה את נראית טוב, לא היה לי בחור שהתחיל להגיד לי מה, וכבר אתה חוסק כבר קווים, לא, עושה את זה מבחינת ההיגיון, אבל מאוד מאוד חשוב, תראו נוכחות, זה מה שנקרא מאוד מאוד מוסיף לפגישות. דבר נוסף, מאוד רציתי להגיד, נשים יקרות תהנו מהדברים הפשוטים, אין דבר יותר נשי, מתוק, שיקי, ובאמת שעושה את זה לגברים מכך שאת נהנית מהדברים הפשוטים, אין ספק שאם הוא יוציא לך שעון של רולקס זה ישמח אותך, אל תהי אישה כזאת שמבסוטית רק מדברים שעולים הון תועפות, קנה לך אייס קפה, בנות אייס קפה היום לא עולה כזה זול, זה עולה 15 שקל, זה סופר יקר, תהי מבסוטית, אבל תראי לה שאת מבסוטית, יואו תודה רבה, איזה כיף, תקשיב זה ממש טעים, כאילו, כן, תראי לה שאת נהנית, זה תמיד לשמח אותם, אני רואה את זה, אני תמיד עושה את זה לבחורים שקונים לי אייס קפה, ואני מבקשת רק אייס קפה, ואני אומרת כמה פעמים, וזה באמת עושה לי טוב, מה, איזה חמוד, הוא לא חייב, וקנה לי, איזה מאמי, איזה חמוד, אני תמיד מראה להם שאני באנרגיה טובה, שזה משמח אותי, שאני מעריכה את זה, וזה פשוט עושה לגבר רצון לראות את התגובה שלך עוד פעמים, ויש לו רצון להשקיע בך יותר, ולראות את התגובה המהממת הזאת עוד פעם, כי הם אוהבים את זה, ומעריכים את זה, גבר אין לו בעיה לתת, אבל תעריכי, ולא חוכמה שאת אוהבת לתת רק שהוא נותן לך ארגזים של כסף, תהני מהדברים הפשוטים, זה הרגע שהוא מתחיל לעשות רשימה של דברים שהוא רוצה לעשות איתך, כי הוא נהנה, אתה נהנה להיות בסביבה של אנשים עם אנרגיה טובה, ושהם מבסוטים מהדברים הפשוטים, וזה הדבר הכי מתוק ונשי שיש, בנות תהיו מתוקות ונשיות, זה לא כללה, זה התפקיד שלך, זה הדבר הכי יפה שיש, באישה, לדעתי. טוב, וטיפ נוסף, אני כבר לא אוחזת את הטיפים, מה קרה לשיער שלי, רגע, אין לי פה מראה, קרה ש... טיפ נוסף, אני כבר לא סופרת את הטיפים שאני אומרת, אז קחו את זה, תספרו אתם בעצמכן. כן, תקשיבו. זה טיפ מאוד מאוד חשוב. בחיים עצמם, בעיקר בשידוכים ובעיקר בפגישות, הכל זה עניין של מינון. מה הכוונה? יש משפט מאוד יפה ואני מקריאה לכם אותו. המשפט הולך ככה. רק בגלל שאתה יכול לבשל ארוחת משלן של 5 כוכבים, זה לא אומר שאתה צריך לבשל אותה לכל אחד שדופק לך בדלת. משמע, אם את בחורה מאוד מאוד מוכשרת ואת יודעת לבשל, ומישהו דופק בדלת ורוצה כסף לצדקה, אין צורך שתציעי לו גם ארוחת משלן. לא, הכוונה כל זה מינונים, לא כל בן אדם שאת פוגשת, את צריכה לחשוף בפניו את הדברים, ואת צריכה להשקיע בשבילו כל כך. כשאת תפגישת עם בחור, שימי לב איזה מספר פגישה זאת, ומה התפקיד שלך בכל פגישה. בפגישה הראשונה אין סיבה שתקשקשי על המגרעות שלך. זה נכון שיש לך מגרעות, כי גם לי יש מגרעות, וגם לא יש מגרעות, ולכולנו יש מגרעות. האם חוכמה להציב אותם בפגישה ראשונה או שנייה או שלישית? לא, זה לא הפורמט, חיים שלי, את צריכה להראות את הדברים היפים בך, ברגע שהוא אוהב את הדברים היפים בך, הוא יהיה גם מוכן להתפשר לדברים שקצת פחות. ואין צורך שתגידי אותם, הוא גם יגלה אותם לבד. ואם נגיד את כבר נמצאת בפגישה, לא יודעת, רביעית, חמישית, ואת בחורה יותר סגורה, חייתי, זה הזמן להתאמץ יותר, ולחשוף קצת דברים נוספים, זה לא חייב להיות דברים רעים, אבל זה כן צריך להיות דברים אישיים יותר,
את לא יכולה להגיד לא, כשאני אתחתן אני אפתח אליו, הבחור לא ירצה לקחת את הסיכון הזה, זאת אומרת שימו לב באיזה שלב אתם בכל פגישה, את לא חייבת להיות כל כך חכמה על הפגישה הראשונה, אבל אין סיבה שתהיי מלכת הקרח, בפגישה חמישית שישית הוא חייב איזשהו אור, הוא חייב אור ירוק, אור אדום, אור מהבהב, משהו, תראי לו איפה את נמצאת, את שם, את לא שם, את אוהבת, את לא אוהבת, זה מגיע להם. טיפ נוסף שאני נותנת לכם, זה באמת משהו שיצא לי גם לחוות אותו באופן אישי, בנות יקרות, אל תלכו כל היום למסעדות, לא, ממש לא, פשוט לא, תלמדו לא רק לדבר, אלא להיות בסיטואציות שמצריכות מכם להיות פעילים יותר, וקשקשנים פחות. אני אגיד לכם למה, היה לי בחור סופר מדהים, באמת, שכאילו הייתה לנו בעיה אחת, כל פגישה הייתה נראית אותו דבר, הוא לקח אותי, דיברנו ברכב, הלכנו למסעדה, אכלנו במסעדה, דיברנו במסעדה, סיימנו במסעדה, לקח אותי הביתה, דיברנו קצת ברכב, נגמר. עשינו כמה פגישות, כל הפגישות היו נראות אותו דבר, וזה לא טוב, זה פשוט לא פיתח את הקשר, כאילו היה רגע שהרגשתי שאנחנו עומדים באותו מקום, אנחנו לא מצליחים להתקדם, בלי קשר בסוף זה ירד מטעמים יותר, הוא חיפש באמת להקים סגנון בית אחד ואני בית אחר, הוא היה קצת יותר פתוח ממני, בסוף זה ירד על משהו אחר, אבל אני יודעת גם להגיד שלקח לנו נגיד יותר מדי זמן להגיע למסקנה הזאת, כי כל הפגישות היו אותה תבנית, בנות תשתדלו, אפשר גם להגיד את זה לבחור, זאת אומרת זה בסדר להגיד לו תקשיב, היה מאמין, כאילו פעם קודמת היינו במסעדה והיה מאמין ואני סופר מעריכה שלקחת אותי, בוא נעשה משהו, בואו נלך לבאולינג, תלכו לסדנה מבחינתי, סדנת שוקולד, סדנת קרמיקה, אז אולי שמע לכם מצחיק, אבל זה דווקא בגלל שזה משהו לא שגרתי, זה יוצאים ממכם גם דברים, זה יראה כל אחד לשני, זה יראה לך, לא, זה יראה לא לך, זאת אומרת, זה יראה לך איך הוא מתמודד, וזה יראה לא, איך את מתמודדת, שכאילו בסיטואציה שהיא לא שגרתית לכם, האם זה הרגע שאת מתחילה, זה הרגע שבן אדם בלי שהוא רוצה מתחיל להתנהג בטבעיות. עכשיו, אם זה הרגע שהוא אומר יאללה בוא נזרום ואיזה צחוקים, ואם את שמה לב שהוא דואג לך ושנוח לך ושאת יושבת טוב ושאת מבינה את המשימה או לא יודעת מה, או שהוא עסוק בעצמו. חבר'ה, זה אחלה דבר ללמוד משהו על הפרטנר שלך, לראות איך בסיטואציה טבעית יותר, לא שאתם יושבים ככה כולך מאופרת ומאורגנת, אלא בסיטואציה שאת צריכה קצת מה שנקרא לזוז, להראות פעילות כלשהי, זה יעזור לגבר להבין יותר טוב מי זאת שיושבת מולו, וזה עוזר לך להבין מי הגבר שיושב מולך. אז זה טיפ סופר חשוב, אל תשבו במסעדות כל היום, תעשו דברים, זה הכי כיף, יאללה, אתם גם ככה נפגשים, אז בואו נעשה לכם נחמד. אז באמת, תהיו יצירתיים, יש מספיק דברים לעשות. הטיפ הנוסף והאחרון שלנו להיום, זה בעצם טיפ שאני המצאתי, גבירותיי ורבותיי, כן, אני המצאתי אותו, שזה דבר כזה, אני מדברת על זוגות שבעצם מחליפים מספרי טלפון, אני יודעת שיש הרבה במגזר החרדי שמחליפים טלפונים רק אחרי סגירה, בסדר, זה טיפ פחות בשבילם, אני יודעת אבל שהיום הרבה מחליפים טלפונים עוד לפני שבעצם יש הצעה, אבל עוד לפני שיודעים שהשידוך הוא סופי, אז טיפ שלי, לא מחליפים מספרי טלפון לפני סוף פגישה רביעית, זה אומר ששתיכם יודעים שיש פגישה חמישית, זאת אומרת אם אתם סיימתם פגישה רביעית, ואת והוא אומרים כן, היה לנו נחמד, אנחנו רוצים עוד, אז מחליפים טלפון. למה דווקא ככה? כי אני אומרת לכם את האמת, אני נפגשתי עם הרבה בחורים, אבל אני יכולה לספור על כף יד אחת, פחות מ5 אצבעות, על כמות הבחורים שהחלפתי את המספרי טלפון. אני חושבת שזה 3, ונפגשתי עם מלא. למה? כי זה ירד, פגישה ראשונה, פגישה שנייה, פגישה שלישית, למה אני צריכה טלפון של בחורים כאלה? למה אני צריכה טלפון של בחורים שאין לי איתם היום כלום, יצאתי איתם לפגישה 2, ושלום. למה אני צריכה להתחיל לנסח ניסוחי פרידה, תקשיב, זה לא מתאים לי, בשביל מה? שזה שטחנית שהיא תשבור את הראש, שלום, ביי, לא מתאים, ושהיא תמצא את הדרך להגיד לו את זה. תחליפו מספרי טלפון רק אם אתם יודעים שיש פגישה חמישית, וזהו, כי בדרך כלל שיש כבר פגישה חמישית, שוב, אני מדברת על בחור ובחורה יותר רציניים, לא אלה שעכשיו רוצים לצאת 3 חודשים, אלה שכן, אחרי 8-9 פגישות רוצים לסגור, אל תחליפו קודם, אל תחליפו לפני פגישה חמישית, אין צורך, ההתכתבויות האינסופיות בוואטסאפ, הן לא טובות, בלי קשר אני גם הייתי אומרת, אוקיי, מחליפים מספרים, בלי עכשיו התכתבויות בלי סוף בוואטסאפ, זה לא טוב, אתם גם אף פעם לא מצליחים להבין אחד את השנייה בוואטסאפ, כי זה רק התכתבויות, ואתם לא רואים את הפנים האחת של השנייה, מתכון לאסון, אם את רוצה להרוס לעצמך את הקשר, תעשי את זה, אמרת לכם את זה בניסיון.
הפרק הזה מגיע לסיומו, אני חושבת שהשתדלתי כמה שאני יכולה לפחות לפרק הראשון, גם קצת לדבר על החלק הרגשי, קצת לדבר על החלק הפרקטי, וקצת לנסות להסביר את העמדה שלי ומה הסיבה שאני מאמינה ומה שאני מאמינה. וזהו, אני מקווה שנהנתם, אני אשמח שתכתבו לי את זה, שנהנתם, אם אתם מסכימות איתי, אם אתם רוצות שאני אדבר על נושאים נוספים, זה חשוב לי הפידבק הזה, אני רוצה לדעת מה אתם חושבות, תשתפו את זה, אני אשמח, זה יעזור לי, ובעיקר זה יכול לעזור לבנות נוספות שנמצאות באותה מצב, וזהו, אני מחכה לתגובות שלכם, מקווה שנהנתם, נפגש בפרק הבא, ואם אתם צופות ביוטיוב, אז אני אשמח אם תירשמו לערוץ שלי, זה יכול מאוד מאוד לעזור לי. ביי יוש! בוודאי ישנו שם, זה לא בשמיים, לא בסוף